ליאור רוטברט, יועץ האסטרטגיה, מצטרף אלינו. ליאור, שלום, לילה טוב. שלום, אמיר. אני מנסה להבין את האסטרטגיה התקשורתית של שוברים שתיקה, מאז באה אותה החלטה של הפרקליטות לסגור את התיק, ולנסות להבין מול מה בעצם הם מתמודדים עכשיו. תראה, שוברים שתיקה נמצאים בסיטואציה מאוד בעייתית. קודם כל, הם מוקצים על ידי רוב הציבור הישראלי, ועכשיו הם גם נחשפו במערומיהם. מבחינתם זו ברירת שמשון במובנים רבים. עתידו של הארגון בפני תורמים, בפני מדינות אחרות, בפני התומכים הקבועים של הארגון, נמצאים בסימני שאלה מרובים, והם עושים הכל כדי להציל את כבודם. הם נלחמים נגד הפרקליטות. אולי הפוך, אולי הם כן הצליחו להוכיח כאן או להביא לדיון ציבורי, מקרה שבו מבחינתם הם מראים את הפרקליטות במערומיה. תראה, זה אוקסימורון שדובר של ארגון לזכויות אדם עושה הכל שירשיעו אותו על הקאה שלא כדין. זה דבר שהוא לא סביר. שני הצדדים במאבק הזה הם ארגונים עם מעמד מאוד נמוך מהבחינה הציבורית. שניהם מפסידים, והכי גרוע, מדינת ישראל ותושביה מפסידים. שני ארגונים זה הפרקליטות ושוברים שתיקה. אני מדבר על הפרקליטות שנמצאת במעמד ציבורי נמוך, תמיד זוכה להעדה על ידי השמאל, כאן פתאום הימין מגבה אותה, מואשמת על ידי זה שהיא עושה את דברו של... מה זה מואשמת? אומרים בשמאל, יום הכיפורים של הפרקליטות, אמרה, כתבה זהב הגלון. כן, ובאותה מידה הפרקליטות היא זו שכל הזמן יוצאת כנגד שרים או גורמים בתוך הימין וכו'. יש לנו כאן ערבוב של העולמות. אני שוב חוזר, מי שמפסיד זה מדינת ישראל, תושבי מדינת ישראל. מה שעושים בשוברים שתיקה, זה אולי מצליחים לגייס הרבה תרומות, הם גורמים נזק למדינת ישראל בלי שהם ירצו בזה, אני באמת ובתמים מאמין שהם אינם רוצים בזה, אבל הם גורמים לפגיעה בזה שהם מדברים על אלימות, האם הרביץ לפלסטיני כזה או לפלסטיני אחר. צריך הרי רגע לעשות סדר בדברים. היה פלסטיני שזרק אבנים, הוא נתפס, הוא מחבל, צריך לאזוק אותו. מה שקורה כאן, שהוא מסרף שיעזקו אותו, ולכן צריך להפעיל כנגדו כוח. אבל עכשיו השאלה היא כמה ליאור, כוח. תראה את המשחק אבל ליאור במהדורות החדשות, כי בעצם מה שאנחנו עדים לו כאן, זה בעצם דיון על, מה שמוגדר הכיבוש, כן? ההתנהלות של צהל בשטחי יהודה ושומרון, ואולי זה בעצם כל מה ששוברים שתיקה רוצים להשיג. הם לא מעניין אותם באמת העובדות של מה בדיוק קרה בתקרית ההיא, איזה פלסטיני חטף מכות. הם רוצים שמהדורות החדשות ייפתחו כפי שהן נפתחות בימים האחרונים. אז אני חושב שהם מזיקים לשמאל הישראלי, כי הם צובעים אותו בצבעים מאוד רדיקליים, הם פוגעים בעצמם, מכיוון שהם מרחיקים את רוב הציבור הישראלי, והם גורמים לשאלה האם בכלל הם אמינים. זה נכון שהם גם מערערים את תדמית הפרקליטות, אבל גם מערערים את תדמיתם. אני יכול להגיד לך שאני שירתתי בשטחים, ועסקתי במעצרים, אני לא זכרתי את הדמויות שעצרתי אותם בכזו בהירות כמו שדין זוכר, ובסופו של דבר מסתבר שבחלק מהפרטים הוא מתבלבל, ואני יכול להגיד לך שיש יותר מדי שאלות על זה שהוא חזר כל כך מהר מהעדות שלו, שהוא סרב למכונת אמת. אנחנו רגילים שאנשי ציבור, כשהם רוצים להוכיח משהו, מיד קופצים, אני מוכן ללכת למכונת אמת. כאן זה בדיוק ההפך הגמור. ויש שאלות יותר מדי רבות לגבי ההתנהלות שלו. אני חושב שהארגון הפסיד בגדול. הוא לא היחיד שמפסיד, אבל הוא הפסיד בגדול. טוב, אז לא אמת ולא מכונת אמת. ליאור רוטברט, תודה רבה לך שבאת. תודה לך. לילה טוב.